אתה לא חיבאת את הפלאפון שלך? זה לא שלך? לא. כל החבר'ה מההפקה נראה לי מאוד מודיעים שאנחנו לא מחזיקים פלאפונים. אז לא, סתם, את האמת, יש לנו עוד איזה פינה קטנה ככה מפתיעה בשבילך. פינה חמה בלב. אז יאללה, בוא נעבור ל... שיחה מפתיעה. אוקיי, אז אנחנו חזרנו, ואנחנו הולכים, לפני שאנחנו הולכים לדבר על הסרט שלך, שזכה במקום ראשון, ואתה יודע, אנחנו כבר נגיע לזה, אנחנו מתים כבר להגיע למצב הזה, אנחנו נעבור לשיחה מפתיעה, שאנחנו הולכים לדבר עם מישהו שאתה מאוד מעריך, ויודע עליך, ואפילו יש לו איזה סיפור או שתיים לספר לנו עליך. אז כן, אני רואה את הפרצוף המבוהל שלך, אל תדאג, זה לא אימא שלך. לא, בכיף, אבל... אז אנחנו הולכים לדבר איתו קצת, בוא נראה אם הוא הגיע אלינו עדיין. אבי? שלום, שלום. שלום, אבי. מה שלומכם? מה שלומך, אבי בוחבוט? אני כל כך שמח להיות שיחה מפתיעה. אתה שיחה מפתיעה. והנה יש לנו את שמוליק בן זהב על הקו, והוא מאוד נרגש. שמוליק. מה קורה, אבי? בסדר, מה שלומך? הלאה, עשר. אתה מדבר איתם כבר על הסרט החדש שלך, או שעל הסרט שעשית כבר? בטח, על הטרילוגיה החדשה שהוצאתי. אז אבי, בוא תספר לנו קצת, אתה בעצם היית מרצה של שמוליק? כן, מרצה ומורה לחיים. תראה, שמוליק הוא תלמיד שקט כזה, הוא יושב ככה עורב כמו נמר, וברגע האמת הוא ידע לזנק ולטרוף כמו שצריך. נכון, הבנו שאפילו יש לך איזשהו סיפור קטן מההפקה. יש לי אפילו שניים. אז יאללה, תשתף. אני הזמנתי לכאן את התלמידים שכתבו את הסרטים וביימו סרטים, הזמנתי אליי. והוא הגיע אליי באיזה אחר צהריים, ככה, עם דף אחד, ככה, מאוד מצומצם. ומיד ראיתי שהזווית היא פיוטית, הוא בא עם איזה כיוון מאוד, זה נראה יותר כמו שיר מאשר כמו סרט. וזה כבר הפתיע אותי, כי שמוליק לא אוהב לדבר, עכשיו הוא מדבר ברדיו, כי אחרי ההצלחה הוא מתראיין הרבה בחדשות. הוא מדבר הרבה, אבל הוא היה ביישן לפני ההצלחה הגדולה. וראית שבתוך התסריט יש הבטחה, כי היו לו כוונות, יכולת לראות שיש הרבה כוונות בתוך התסריט וגם מעבר לו. וכשהגיע יום הצילומים, הוא צילם לא רחוק מהבית שלי בדרום תל אביב. ופתחתי את... שדרך אגב עכשיו אני גר שם. יפה מאוד, אז אנחנו שכנים. אנחנו שכנים, כן. ופתחתי את היום שלי עם ההפקה שלו, והגעתי לאיזה רחוב ככה די זנוח בדרום תל אביב, עם מזרקים על הרצפה, קונדומים משומשים, אני מוצא את שמוליק עומד לבד ליד המכונית, השחקן לא הגיע, הצלם לא הגיע, עומד לבד ומנסה להסתדר עם המצלמה. עכשיו, שמוליק הוא איש שקט, אז הוא ככה מרוכז, הוא לא מראה שהוא לחוץ. אבל כמו שאת יודעת, הכל הסתדר בסופו של דבר. נכון, באמת הכל הסתדר. ואת האמת, זה אחלה סיפור, אני לא יודעת אם שמוליק אפילו זכר את הסיפור הזה. לא, הוא בטח זוכר, הוא רץ לקנות מכנסיים, לא היו מכנסיים מתאימים לשוטר, אז הוא רץ לחנות הסמוכה וקנה מכנסיים וחזר איתם. כששמוליק זכה בפרס, הוא לא סיפר לנו את זה. תשמעי, זה מאחורי הקלעים של הסרט. אני יכול להגיד לך רק שהדבר שמאוד שימח אותי לאחרונה, אני לא מזמן צילמתי איזשהו סרט פרסומת, והגעתי לאוטופיה, ואני מוצא שם את שמוליק. הוא עובד כבר בתעשייה, זה לא שהוא מחכה למישהו. ככה שאני לא דואג לו. כן, לשמוליק יש עתיד מזהיר. בוא נראה. טוב, אז אבי, תודה רבה לך, זה דבר ראשון. תודה. ואנחנו גם רוצים להגיד לך שאנחנו שמענו שאתה חובב להקת אירוסמית, ואנחנו ארגנו בשבילך את הקליפ של השיר Dream On. איזה יופי. שהבנתי שאתה מאוד שמח לקראת הדבר הזה. אחד השירים המרגשים שאני מכיר. אני מסכימה. אז אנחנו נראה את הקליפ,
ואנחנו עוד פעם נודה לך, אבי, שהיית איתנו. בבקשה. ויאללה, תהנה מהשיר. תודה רבה. ביי, אבי. ביי ביי, שבולי, בהצלחה. תודה גם לך. מה שמוליק, הפתיע אותך, שיחה בהפתעה שלנו? כן, אכן שיחה בהפתעה. כן, אבי כבר סיפרנו כמה סיפורים, והחלטנו שהוא צריך גם לשתף אותך בסיפורים האלה. למה לא?